מה שנעשה היום בעצם זה אירוע מחאתי בכדי לעורר את חברי הכנסת לתמוך בנושא של הזנת ביטחון תזונתי, שזה בעצם מפעל ההזנה בבתי הספר, שזה אומר שכל תלמיד באשר הוא יקבל ארוחה חמה בבית ספר. לצערי הרב, במסגרת מה שמכונה המדיניות הכלכלית של הימין, ביטלו את ארוחות הצהריים בבתי הספר, והיום ילדים שאין להם פשוט הולכים הביתה רעבים. את המאבק הזה אנחנו התחלנו טרם חוקק חוק ההזנה, ככה שהמאבקים הם דבר שכן מוביל לשינוי, כן מוביל לחקיקה. בסך הכל חוק ההזנה שקיים היום זה חוק שלא היה קיים לפני 4-5 שנים. זה חוק שחוקק ב-2005. אנחנו היינו אלה שנאבקנו כדי שהחוק הזה ימומש. היום קיים חוק, הוא לא קיים בצורה הוגנת, הוא לא קיים בצורה טובה. המצוקה היא הרבה יותר גדולה, ולכן אנחנו חושבים שהמאבק הזה כן יכול להזיז דברים, כן יכול לגרום לשינויים ולו קטנים. האחריות לא צריכה להיות של גופים פילנטרופיים ושל אנשים שעושים מצוות ועושים טובה לאנשים שחיים בעוני. אנשים שחיים בעוני הם חיים במצב הזה כתוצאה ממדיניות חברתית פושעת. יש מיליארדים לתוכניות שהממשלה הזו רוצה לקדם, אבל לדברים בסיסיים, אלמנטריים, להבטחת ביטחון תזונתי לילדים, לזה אין כסף. המדיניות הזו נקבעת על ידי בני אדם, ובני אדם יכולים לשנות אותה. ממשלתנו ממציא כל יום עוד אתגר אסטרטגי, איראן וכיבוש, וצריך לקיים את כל הדברים האלו. רק את עניי עירך, רק את עניי ישראל, אין לו זמן לטפל בהם. בושה וחרפה. שיש אי צדק זה אומר שלא יצאנו ממצרים, שאנחנו לא יכולים לחגוג את חג הפסח. אי אפשר להגיד שזו מדינה יהודית. זו לא מדינה יהודית. מה שעוסקים בכנסת, מדינה יהודית, נישואים אזרחיים לשני לא יהודים שיכולים או לא יכולים להתרתן אחד עם השני. ריבונו של עולם, ממש עוסקים בשטויות. בעיקר, איזה סוג חברה הפכנו להיות? בזה לא עוסקים. בזה מדברים פה בגן הוורדים.